אני אוריה טיירי, אבא ל7 ילדים, בן 42, עובד בעבודה מסודרת, קם בבוקר, הולך לעבודה, חוזר אחרי צהריים. עד שיום אחד החלטנו שאנחנו רוצים לעשות משהו יותר גדול, משהו יותר משמעותי, משהו שבו נוכל לתרום יותר ולעשות יותר, אם זה בשביל ארץ ישראל ואם בשביל עם ישראל. ולאט לאט גלגלנו, הקדוש ברוך הוא גלגל אותנו לעולם החוות ונדלקנו. הבנו מה האתגרים, הבנו מה המשימה, מה זה דורש מאיתנו, והחלטנו שאנחנו יוצאים לדרך. מי למלא, קודם כל, זה ממלא 4 דליים, מלא אותם עד הסוף, וזה אני אראה לך איפה לשים. זה התחיל מזה שאני ואוריה חשבנו איפה אנחנו רוצים לגור, אז חשבנו איזה ערכים מובילים, ולפי זה אתה מחליט איפה אתה הולך לגור. אז היה לנו כל מיני דברים, זה היה חקלאות, זה היה עם ישראל, זה היה ארץ ישראל, כל מיני דברים כאלה. ובעקבות זה הגענו לכל מיני רעיונות, כל מיני דברים שחשבנו לעשות, עד שנודע לנו על הדבר הזה של חוות, לחזור לאדמה, חקלאות, ביטחון, זה אנחנו שומעים על הגדר. יש כאן כל כך הרבה ערכים שהם חשובים לנו, והם נמצאים באותו מקום. יושבים בנקודה ליד עופרים, בנקודה כיום, שזו נקודה זמנית. יש לנו אוטובוס מגורים, בו אנחנו גרים, אשתי ואני, עם 2 הילדים הקטנים, הילדים הגדולים שלנו, כרגע חלקם בצבא וחלקם בלימודים. ויש לנו עוד אוטובוס שהוא ל2 מתנדבים שנמצאים איתנו. בנוסף לכך יש לנו אוהל גדול, שבאוהל הזה יש לנו את המטבח. בנוסף, יש לנו את העדר. קנינו עדר של פרות, שהמטרה שלו זה בעצם לצאת ולראות את הארץ. על ידי הראייה אנחנו בעצם שומרים על השטחים, על אדמות הארץ, שומרים על האדמות ברגליים שלנו, בידיים שלנו, מטיילים, יוצאים, נוגעים באדמה ושומרים עליה ומרחיקים את כל מי שחושב לרגע שזה אולי לא שייך לנו. קודם כל זה חוויה, זה לקום כל בוקר לנוף מדהים, אבל זה לא לראות את הנוף המרפסת, זה לחיות בתוך הנוף. פשוט לחיות בתוך הנוף, חוויה מדהימה, זה לראות מלא אנשים כל הזמן, לדבר איתם. יש פה מלא חיילים שעוצרים פה, ויש פינת קפה בשבילם, ועוגות וכל מיני דברים, כדי לשדל אותם לאכול ולשתות, זה פשוט חוויה בשבילי נורא מרגשת. במיוחד שאני אמא של חיילים, אז בכלל. ויש פה גם הרבה אתגרים, כאילו לקום בבוקר להיכנס למקלחת כדי לצחצח שיניים ולראות שאין מים, ותוך כדי גם לדאוג לקטנטנים כזה שהם מתרוצצים בתוך האוטובוס, ובוץ וכל מיני כאלה, אז זה גם מאתגר. החזון שלנו מצוות יישוב הארץ. לבנות פה חווה שתשמור פה על השטחים הפתוחים, על הארץ שלנו, ובנוסף ליצור פה איזושהי קהילה. והמקום הזה זה מקום לחיבור בין אנשים, מקום החיבור בין אנשים לבין ארץ ישראל, וגם כמובן אנשים בינם לבין עצמם. כשאנשים מגיעים לפה מכל גווני הקשת, יש לנו אנשים שהם דתיים, ויש דתיים יותר, ויש דתיים פחות, ואנשים באים ויושבים פה, לומדים תורה, ואנשים באים רק לתת יד, ואנשים באים לבקר, ובאים משפחות שלמות, באים לבקר. וזה המטרה זה לחבר אותנו, את עם ישראל, אחד לשני, שיהיה פה אחדות, ומצד שני גם יהיה חיבור בתור עם ישראל, בתוך ארץ ישראל. ואנחנו מזמינים אתכם, כל מי שרואה בדבר כזה שליחות, רואה בזה חשיבות עליונה, להיות שותפים שלנו בתוך הדבר הזה. זה לא סוד שההוצאות מאוד גבוהות, ואנחנו צריכים אתכם שתהיו פה, לתת לנו יד, לתת לנו עזרה ותמיכה, כדי שנוכל לממש את החזון הזה של הקמת יישוב בארץ ישראל, של הקמת התיישבות חדשה, הקמת חקלאות פה, שמירה על הקרקעות. אנחנו צריכים אתכם איתנו.